אגנס הלר ציינה שישנם מאפיינים רבים והגדרות חלקיות של האדם האגון, אך כולם מציינים מהות אחת, אחריות. אדם אגון הוא, לדעתי, אדם שלא מחזיק באמת אחת ויחידה. אדם שמבין שמסביבו יש חיים שלמים ויש אנשים שונים ומגוונים ודעות שונות. בדמוקרטיה כל אדם חייב לקבוע את העמדה שלו לגבי מעשיו שלו ולגבי המעשים שהחברה שלו עושה ולנקוט עמדה. אין ספק שמעורבות חברתית באה יחד גם עם אחריות אישית לכל מה שאדם עושה וגם אחריות חברתית למה שהוא עושה במסגרת של קבוצה. קודם כל להיות מחויב לערכים שלו כבן אדם. והערכים שלו כבן אדם מחייבים אותו מבחינה מוסרית, ולהם הוא קודם כל צריך לציית, לפני שהוא מציית לחוקי מדינה, לנורמות חברתיות. השאלה אם יש לנו מחויבות לכך שהמדינה שלנו תתנהל באופן דמוקרטי, לדעתי נגזרת מהמחויבות הכללית שלנו, שהחברה שלנו תתנהל באופנים שהם אגונים מבחינה מוסרית. במובנים האלה, לדבר על אחריות, זה קצת כמו לדבר על חובה. אם יש לי אחריות לשלומם העתידי של ילדיי, זה פשוט דרך אחרת להגיד שיש לי חובה לדאוג לשלומם העתידי של ילדיי. אנחנו מדברים על הדורות הבאים, אבל אנחנו צריכים להבין שהדורות הבאים זה לא איזה משהו אמורפי בעוד 200 שנה, אלא ממש הילדים שלנו, כי השינוי קורה עכשיו. אנחנו לא יכולים להשאיר את האחריות לסביבה שלנו למקבלי ההחלטות, מכיוון שמקבלי ההחלטות לא חושבים עלינו ולא חושבים גם על הדורות הבאים. הם חושבים על הקדנציה שלהם. הרבה פעמים מתעלמים מהסוגיה מי יכול לתקן את המצב. לדעתי, האחריות לתקן יותר חשובה מהאחריות הסיבתית פעמים רבות, בטח לגבי פעולות כלל חברתיות. מושג האחריות זה מושג מאוד מאוד עמום, זה מושג פוליטי, זה מושג שקשה להכניס לו תוכן שאפשר גם לממש אותו. כשאדם רואה במו עיניו הריסות בתים שיטתית של קבוצה אתנית מסוימת, והוא גם לוקח חלק בזה כשהוא שותק. אני חושבת שגם על אותו בן אדם שמזהה דברים שאינם ראויים בעיניו, החובה לקום ולדרוש תיקון. לדרוש תיקון בצורה אקטיבית ולא פסיבית. אני לא הייתי רוצה לחיות בחברה שבה אנשים דואגים רק לעצמם ואין להם מחויבות לחסרי ישע. גם בגלל שלא כולם שפר עליהם מזלם, לא כולם יכולים להתפרנס, לא כולם זכו לחינוך, אבל גם בגלל שהרבה מחסרי ישע הם כאלה, בגלל שאחרים עשו אותם כאלה, דחקו אותם החוצה. אני חושב שרוב האנשים, אולי כל האנשים, יגיעו, אם הנסיבות תהיינה חמורות מספיק, לקו שהם יסרבו לעבור אותו. אני חושב שלגבי רוב האנשים, רוב הנסיבות שסביבן אינן מגיעות לקו הזה. מי שאחראי לסיום הכיבוש, הם לא אלה שלקחו בו חלק ועשו את הכיבוש, אלא אלה שיכולים לשנות את המצב ולסיים אותו. עוולות הכיבוש לא רק שממומנות בחלקן מכיסי, אלא נעשות בזכות כאילו מנדט שאני נתתי לממשלה לנהל מדיניות. ואם המדיניות היא כזו, אז האחריות היא גם עליי. אני אומנם פחות אחראי מראש הממשלה ומשר הביטחון, אבל אני יותר אחראי מילדיי, ואני מספיק אחראי כדי שבבוא העת כשיטילו קטם על כולם, אז גם על הפרצוף שלי יהיה איזה קטם של מי שהיה שם והיה שותף חלקית לזוועות.